הגלשן הראשון שלי קיבלתי מאחי. עדיין יש לי אותו פה בבית בגינה. גלשן זה בעצם הכל. כמו שכדורגלן צריך כדור, טניסאי צריך מחבט. אני צריך גלשן, בלי גלשן. אין לי מה לעבוד. חפש בגלשן שבגדול יתאים לתנאים של הארץ. יש לנו מלא קטעים מתים בגל וצריך משהו שיעזור לך לעבור אותם. זה גלשן של פייזל, 5-5, 23 ליטר. וואלה, הוא אף טוב לאריאלים. אני יכול לנעוץ איתו ממש חזק. זה שתי דברים הכי חשובים לי בגדול. לנעוץ ולקפוץ. כשהתחלתי להתחרות, היה לי קשה עם העניין של הלחצים וההתרגשות. עם הזמן, לאט לאט התחלתי ליהנות מזה, מהריגוש הזה שזה נותן. אני פחות אומר לעצמי, בוא תגלוש בזהירות, בוא תנסה לנחות הכל. אני בא להראות את מה שאני באמת יודע, ואני מנסה לעשות את כל הדברים שלא בטוח אני אנחת. ואני לא בטוח יצליח, אתה יודע. ככה אני חושב, go big or go home, you know? אין יותר כיף מלגלוש סשן של יום שישי בחוף עם החבר'ה וגלים טובים. אני מאמין שאני תמיד אשאר קרוב לים, אני אגור פה קרוב לים, שאני אוכל תמיד לגלוש שש גלים, שאני אוכל לשחק כדורעף בחוף עם החבר'ה. זהו, גלישה נותנת לי חופש. יותר מזה לא צריך.